מה שלומכם? לי קוראים ציפורה. אני רוצה להיות חברה שלכם. אכפת לכם? לאן אתם הולכים? לאן כולם הלכו? חשבתי לשחק איתכם פלייסטיישן. בא לכם? לא! אוי, איזה נחמד פה. אוי! אוי! איזה פחד! מזל שאנחנו בסדר. אני קוראים לקוף לרוצים! אני נופלת! אני בין שמיים לארץ! תעזרו לי! לא רוצים! אתה חושב מה שאני... אולי אתה צריך את זה? זה טוב!